אורי אבני היה פרשן, מוציא לאור, חבר כנסת, פעיל שלום והבעלים והעורך הראשי של שבועון החדשות העולם הזה. באפריל 1950 קניתי את העולם הזה. היו לי ביד 8,000 לירות. שילמתי בשביל העולם הזה 7,300. נשארו לי ביד 700 לירות בשביל הון חוזר, של להריץ את השבוע, שזה כלום. זאת הצרה שליוותה את העולם הזה מאותו רגע עד הסוף אמר, אף פעם לא היה לנו כסף. הייתי צריך לנהל את העולם הזה כך שלפחות יקיים את עצמו. בזמנים הטובים היה קצת יותר, בימים הרעים היה קצת פחות, אבל תמיד היה על סף הקיום. יש 40 שנה. קניתי את העולם הזה בפסח 50. היה לי זמן להרכיב מערכת. לא היו אז צלמי עיתונות קבועים, היו פרילנסרים שהלכו, צילמו מה שהלכו מעיתון לעיתון. העולם הזה לא היה סטף בכלל. הנה אני עומד, ערב פסח 1950, ביד עיתון שלא הופיע שבוע, משאורי קיסרי היה נוהג לעשות חופשה בפסח, עם 3-4 חברי מערכת שאספתי מחוג מכיריי, עדיין בלי צלם מערכת, אבל עם רעיון מאוד מאוד ברור מה אני רוצה לעשות. אורי נולד בגרמניה, וב-1933, כשהיה בן 10, עלה עם משפחתו לישראל. הוא היה חבר אצ"ל, לחם ונפצע במלחמת העצמאות ביחידת הסיור שועלי שמשון, ועם שחרורו רכש ביחד עם שלום כהן את שבועון החדשות העולם הזה, וערך אותו ברצף מ-1950 ועד ראשית שנות ה-90. רק נאמר שהמחיר ששילם אבנרי עבור העיתון ב-1950, 7,300 לירות, שווה בערך ל-800,000 שקל בערכים של היום. בעשורים שבהם פעל, ביסס את עצמו השבועון כעיתון מוביל, למרות שהיה דל במשאבים. כבר מראשית דרכו הגדיר העולם הזה את מה שנהוג לכנות היום האג'נדה שלו. זו לא הייתה תפיסת עולם נסתרת. יותר מכך, העולם הזה, כמו רבים מכלי התקשורת והעיתונאים, רצה לעשות עיתונות משפיעה. אלה היו ערכים גלויים, וייתכן שהעמדה הברורה והגלויה הזאת הפכה אותו לסדין אדום של השלטון. העולם הזה דגל בברית של ישראל עם הערבים באזור, בשילוב גמור של האזרחים הערבים במדינה, בהפרדת הדת מהמדינה, בשבירה של שלטון המפלגות על מערכות החיים, וניהל מאבק בלתי מתפשר בשחיתות. מאז שנות ה-50 אימץ העולם הזה את רעיון הקמת מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל כצעד ראשון להשתלבות במרחב. כדאי לומר כאן שהאג'נדה לא שיבשה את חשיבות העמידה על הכללים המחמירים של האתיקה העיתונאית, והעבודה העיתונאית בשבועון הייתה מקצועית ועמדה בכל סטנדרט עיתונאי, בדיוק ברוח הסיסמה שהייתה מזוהה איתו, בלי מורא, בלי משוא פנים. לכן לא מפתיע שעמדותיו של העיתון, שכבר אז היו שנויות במחלוקת, החשיפות העיתונאיות שהוביל, הביקורתיות הבלתי מתפשרת כלפי מנגנוני השלטון, הפכו את העולם הזה למטרה. אנשי ממשל בכירים יותר או פחות, וראש הממשלה בעצמו, עשו כל שביכולתם כדי לפגוע בו ולהשתיקו, בדומה להסתה ולפגיעה שיש היום נגד עיתונאיות ועיתונאים. אז הובילה ההסתה נגד העולם הזה לשרשרת של אירועים וניסיונות פגיעה והשתקה. אורי אבנרי ושלום כהן היו מטרה להתקפות אלימות, באחת מהן ניצלו חייו של אבנרי ממש בנס. 3 פעמים הונחו פצצות במשרדי המערכת ובדפוס שגרמו נזקים לרכוש. העיתון ובעליו היו מוקצים במסדרונות הממשל בשם המאבק העיקש שניהלו נגד השחיתות, נגד מנגנוני הכוח ובעד שקיפות. דוד בן גוריון, שהיה אז ראש הממשלה, סירב לכנות אותו בשמו וקרא לו השבועון המסוים. לא רק זאת, אלא שבתקופה מסוימת מימנה המדינה, בכספי המיסים, הדפסת שבועון חדשות מתחרה, שאמור היה לפגוע בהכנסות העולם הזה וביכולתו להתקיים.
הניסיון הנועל הזה נחל כישלון חרוץ, והשבוע נסגר בלי להשאיר חותם. אבל ניסיונות ההשתקה האינטנסיביים נמשכו. במשך שנים ארוכות הוטל חרם כלכלי של מודעות ומנויים מצד גופים מסחריים גדולים במשק, וגם מצד רשויות המדינה. כשזה לא מיתן את הביקורת שעלתה מעל דפי העולם הזה, החליטה הכנסת, בראשית שנות ה-60, לחוקק את חוק איסור לשון הרע, שנועד בעיקר להשתיק את אורי אבנרי ואת העולם הזה. בתגובה, החליט אבנרי לרוץ לכנסת, וכשנבחר ב-1965, זכה לחסינות שאפשרה לו להמשיך ולכתוב את דברי הביקורת ולחשוף שחיתויות. אף אחד מהדברים האלה, התקפות הפיזיות, התרגילים הכלכליים וחרם המודעות והמינויים, לא ריפו את ידי חברי מערכת העולם הזה. להפך, הנחישות והמוטיבציה רק גדלו. אולי לא מפתיע לגלות שכאשר את מתכופפת ומנסה לרצות, את נחלשת וזוכה לזלזול. ואילו כשאת חזקה, מתבססת על עובדות ולא מתכופפת, כולם מתייחסים אלייך בכבוד, אפילו מושאי הביקורת. זה נכון גם לגברים. העולם הזה הציע גישה עיתונאית חדשה. הוא נכתב בעברית תקנית, אבל בשפה עכשווית ומתחדשת. כולם כתבו בעברית פולנית, נהג אבנרי לזלזל וללגלג על העיתונים האחרים. אנחנו כתבנו עברית אופנתית וישירה. מקוריות ושובבות היו מגמות מובילות, ולכן כשלא הייתה מילה עברית, אבנרי לא חשש להמציא אותה. למשל, את המילה יחצן או את המילה חללית, והוא היה גאה בחידושי השפה שלו. בנוסף, הנהיג כללי עריכה נוקשים. כל הכתבות נכתבו בסגנון אחיד, תחת כללים ברורים של כתיב מלא וחסר, ללא אזכור שם הכותב, הצלם או המאייר. כשנשאל על כך ענה אבנרי שלכל כתבה יש שותפים רבים, מרגע הגיית הרעיון, דרך מזכירות המערכת, התחקיר העיתונאי, האיור והצילום, עבודת הגרפיקאי, העורך הראשי, הכנת הגלופות בדפוס, ועד להדפסה ולחיבור העמודים. אבל על המאמרים שלו הקפיד אבנרי לחתום בשמו כבר מתחילת הדרך, כולל על מאמר המערכת. שאר חברי המערכת נאלצו להסתפק באזכור שמם רק בקובייה בעמוד הראשון. אפשר לומר בזהירות שצניעות לא הייתה מהתכונות הבולטות שלו, מצד שני, ללא אגו ענק, קשה להאמין שהיה משפיע כל כך. לעתים קרובות שכנע אבנרי כתבי מערכת לעברת את שמם, אפרופו מה שדיברנו קודם, וכך הפכה אילנה לביאן לאילנה אלון, כך קיבל מרסל זוהר את שמו, וזה אחרי שהוא עצמו הפך מהלמוט אוסטרמן לאורי אבנרי. לשמחתי הרבה, הבקשה הזאת לא הונחה לפתחי. העיתון הגיש לקוראים סדרות של תחקירים וכתבות פולו-אפ, סוג עיתונות שלא היה עד אז בישראל. בתחילת דרכו של אורי כעורך, עבר העולם הזה שינויים רבים הן בתוכן והן בצורה. הלוגו המזוהה איתו הופיע לראשונה בגליון של ה-11 באוגוסט 1955, בלי מורא, בלי משוא פנים. השער האחורי, שהיה אף הוא מזוהה מאוד עם השבועון, הופיע לראשונה בגיליון הראשון של ינואר 1960. העולם הזה חינך וגידל דורות של עיתונאים. למעשה, אבנרי העדיף כתפיסת עולם לקחת אנשים שאין להם כלל ניסיון בעיתונות, ולעצב אותם בהתאם לאתוס העיתונאי שלו, בלי מורא, בלי משוא פנים. הגעתי לרעיון עבודה אצלו, צעירה ונרגשת, שרק סיימה בית ספר לצילום, עם אפס ניסיון עיתונאי. הרעיון עם אורי התקיים במוצאי שבת, בעמידה, באחד מחברי המערכת הקטנה, בנוכחות שני חברי מערכת שעשו את עבודתם. השיחה נמשכה דקות ספורות. הוא שאל על שם המשפחה שלי, התעניין במוצא, וזהו פחות או יותר. הוא לא ביקש לראות את הפורטפוליו שעליו עבדתי כל כך קשה. הוא רק שאל אם יש לי מצלמה, ואחרי כן התבקשתי להתייצב למחרת בבוקר בבית המשפט המחוזי בתל אביב עם הכתבת המשפטית. אגב, מעולם לא נאמר לי שתקופת הניסיון הסתיימה. יחד איתי עבדו עיתונאים שלא חששו. ידענו שנקבל גיבוי. לא היו לנו אינטרסים זרים. היינו בטוחים שכל סיפור חדש שיש בו עניין לציבור ימצא את דרכו לדפוס. תחושת השליחות בקרב חברי המערכת הייתה גבוהה, בעיקר לנוכח העובדה שהמשכורות היו נמוכות. ידענו שהן נמוכות בגלל ניסיונות ההשתקה וחרם המודעות, ולא בגלל חמדונותו של המו"ל. ולכן היה קל יותר להבליג. היינו מלאי גאווה על ההישגים העיתונאיים. אורי תמיד הקפיד לומר שאולי מספר המנויים המשלמים נמוך, אבל מספר הקוראים גבוה בהרבה. ואכן גיליונות העולם הזה עברו מיד ליד, ולעיתים קרובות ניתן היה לפגוש אותם בתור למספרה או בהמתנה לרופא השיניים, גם שבועות אחרי פרסומם. אורי היה יקה, בכל מובן.
ולכן לוח הזמנים של העיתון היה קבוע ונועד לאפשר לו לשמור על סדר היום הנוקשה שלו, שכלל גם מנוחת צהריים. ישיבות המערכת התקיימו תמיד בימי שישי בבוקר. בתחילת הישיבה התקיים סבב הפקת לקחים מהגיליון הקודם, ובחלק השני נדונו הנושאים לגיליון החדש. שם היה אפשר להתווכח ולהביע דעה. אבנרי היה מערוכים הנדירים שרוצים לשמוע את העיתונאים שלהם ולא רק להכתיב להם. הוא היה מערוכים הנדירים שאפשר לצעיר העיתונאים שהצטרף למערכת רק עכשיו להביע דעה. הוא ידע להקשיב ולא חשש לקבל את הדעה הזאת. לא אשכח את הוויכוח הלוהט שניהלתי איתו בישיבת המערכת ביום שישי 4 ביוני 1982, כאשר חשב שלקראת מלחמת לבנון הראשונה, שמועד פתיחתה היה ידוע מראש, כדאי לשלוח צוות גברי. הוא קיבל את דבריי, ובעיתון שבישר על פתיחת המלחמה הופיעו צילומים שלי ושל צלמת מערכת נוספת, גיל הרזין. העולם הזה בהובלתו של אבנרי חתום על כמה מהסיפורים הפוליטיים, חברתיים והעיתונאיים החשובים ביותר, שחלקם מהדהד עד עצם היום הזה. בהם הטבח בכפר קסם, עסק הביש, גניבת העתיקות של משה דיין, פרשת קסטנר, פרשת ילדי תימן, המעברות, הפקעת האדמות מהאזרחים הערבים, הממשל הצבאי, פרשות ידלין, אופר ולוינסון, מלחמת לבנון הראשונה עם הרעיון הראשון עם יאסר ערפאת בבירות הנצורה, האינטיפאדה הראשונה ופרשת קו 300. אלה רק חלק קטן מהסיפורים שהעולם הזה חתום עליהם, סיפורים עיתונאיים שטלטלו את המדינה ואת מוסדותיה. לא כל הסיפורים העיתונאיים הבולטים הצריכו תחקירים מורכבים, הדלפות עומק וקריאה של אלפי מסמכים. לעתים קרובות כל שנדרש הוא חושים מחודדים, רמה גבוהה של ביקורתיות, אומץ אזרחי, הטלת ספק בכל דבר וסקרנות גדולה. אלה המרכיבים שאפשרו את פרסום פרשת קו 300, את המעקב אחרי הפקעת האדמות או את סיקור האינטיפאדה הראשונה. בשנים שבהם לעיתונים הייתה מחויבות למפלגה או לממשלה, הציב אבנרי סטנדרט של מחויבות לקהל הקוראים. העולם הזה התבסס כשבועון חדשות עצמאי, נטול מחויבות לאינטרסים זרים, נאמן לקוראים ולמוטו, בלי מורה, בלי משוא פנים. למעשה, כך הרבה לספר ולכתוב, הוא התייחס לקוראי העולם הזה כאל חלק מהמשפחה, ונהג להתייעץ איתה מעת לעת. וכך, כל דבר שהיה בו עניין לציבור, מצא את דרכו לדפי העיתון. והוא שיתף את הקוראים בסוגיות מאחורי הקלעים, ואפילו עשה מה שאף אחד מהעיתונים לא העז לעשות, להראות לקוראים את המקומות שנמחקו על ידי הצנזורה הצבאית. אלו נותרו כתמים לבנים בעיתון, חלק מהשקיפות כלפי קהל הקוראים. מצד שני, אי אפשר למנות את הישגי העולם הזה ואת הסיפורים הפוליטיים והחברתיים המובילים בלי לומר מילה על תרבות השער האחורי. בדרכו המיוחדת והמקורית, עיצב אבנרי שבועון שהיו לו שני שערים, שאפשרו לדבריו להדגיש שני נושאים. השער הקדמי שהוקדש לנושאים הפוליטיים חברתיים שעל סדר היום, והשער האחורי שנועד למשוך את הקהל הקוראים, גברים כמובן, באמצעות הצגת נשים מאורטלות או סיפורי רכילות עסיסיים. שום דבר מאלה לא היה ראוי לדפוס היום. בשנת 2006 זכה אבנרי בפרס סוקולוב על מפעל חיים, ובשנת 2013 קיבל פרס מפעל חיים בכנס אילת לעיתונות. הוא נפטר באוגוסט 2018 בגיל 95. על פי בקשתו, גופתו נשרפה והאפר פוזר בים התיכון סמוך לביתו בתל אביב. בצוואתו הוריש אבנרי את רכושו להקמת קרן על שם רחל אשתו ועל שם אורי אבנרי, עורכת הדין גבי לסקי אחראית על ביצוע הצוואה, וביחד עם ארגון העיתונאים החלטנו להקים פרס על שמו, שיינתן לפרויקט, כתבה ו/או סדרה עיתונאית אמיצה ברוח האתוס העיתונאי של אורי והעולם הזה. יותר מ-40 עיתונאיות ועיתונאים וכלי תקשורת, ממוסדים, עצמאים ובלוגרים, הגישו מועמדות לפרס. הם משקפים עבודה עיתונאית מעניינת, מקצועית וחשובה, עם תחושת שליחות עמוקה, הליכה למרחקים ארוכים ובעיקר שירות לציבור. בין המגישים יש מגוון של נשים וגברים, ערבים ויהודים, חילונים, דתיים וחרדים, מזרחים ואשכנזים, מה שמשקף את התפיסה הפלורליסטית שהוביל לעולם הזה. היה מרגש לראות את העשייה העיתונאית העשירה, ומכאן שעבודתו של צוות השופטים לא הייתה קלה. שישה שופטים היו בצוות. עורכת הדין גבי לסקי, המוצאה לפועל של הצוואה ומקימת הקרן על שם רחל ואורי אבנרי,
דוקטור עמית לוי דינור, דיקנית בית הספר לתקשורת על שם סמי אופר במרכז הבינתחומי. אורי דרומי, מנכ"ל מועדון העיתונאים בירושלים. רינו צרור, עיתונאי, בוגר העולם הזה, מגיש בגלי צה"ל. שוקי טאוסיג, עורך העין השביעית. ואנוכי, בוגרת גאה של העולם הזה ואחראית חופש העיתונות בארגון העיתונאים. חמישה עיתונאיות ועיתונאים נכללים ברשימת העולים לגמר, ואלה הם: סועה הרף, עיתונאית באתר שיחה מקומית, שפרסמה סדרת כתבות מקיפה בנושא האלימות העולה בחברה הערבית בכלל ונגד נשים בפרט, עוד לפני שהתקשורת המרכזית החלה לטפל בנושא. אורלי ברלב, עיתונאית עצמאית, מערכת של אישה אחת, נחושה ואמיצה, שהפכה בשנה האחרונה למקור מידע לעשרות אלפי ישראלים בשלל נושאי שחיתות שלטונית. ישראל פריי, עיתונאי בדמוקרט TV ופרשן, שבלט בשנה האחרונה בסדרה של סיפורים בלעדיים ואמיצים, שחשפו התנהלות בחברה החרדית אליה הוא משתייך, והיה הראשון ולעיתים היחיד להביא חומרים בלעדיים. שרון שפורר, עיתונאית במקום הכי חם בגיהנום. שרון מבצעת עבודה עיתונאית אמיצה, שאינה נכנעת ללחצים ולאיומים, והובילה מספר תחקירים עיתונאיים חשובים בתחומי טוהר המידות ותקיפות מיניות. גור מגידו, עיתונאי הארץ דה מרקר, שחשף בסדרה של כתבות, חלקן עם אגר שזף, תחקיר על רשת העברות כספים בין מיליארדר ישראלי הפעיל בקונגו לבין שורת אנשי עסקים, עורכי דין ודמויות אחרות בישראל, ולא נרתע מכמה תביעות ענק נגדו. כמחווה לשנה הראשונה הסכימה הקרן, תודה לגבי לסקי, להעלות את גובה הפרס, ולכן יכולנו לבחור שני זוכים בפרס. ואני רוצה להזמין את הזוכה הראשון, גור מגידו. גור מגידו, כתב הארץ דה מרקר, שייך לנבחרת מצומצמת של עיתונאים שממשיכים לעבוד על תחקירי עומק עמוקים ומורכבים. משמעותה של עבודה מסוג כזה היא הצורך להתמודד עם כמות עצומה של חומר, אורך רוח וסבלנות שהפכו תכונות נדירות. בניית רשת מורכבת של מקורות, ובסוג התחקירים שגור מגידו עושה, גם יכולת עמידה בלחצים אדירים מצד בעלי כוח, עמדה וממון. וזו בדיוק משמעותה של עיתונות בלי מורא, בלי משוא פנים. מגידו עוקב בשנה האחרונה בסדרת תחקירים אחרי איש העסקים הישראלי דן גרטלר ומעלליו בקונגו, תוך הפניית עצמה מאשימה לשורה של אנשי עסקים ועורכי דין מקושרים וחזקים, ועומד מול סדרת איומים ותביעות בסכומים של מיליוני שקלים. זהו בדיוק סוג העיתונות שילדים מדמיינים כשהם חולמים להיות עיתונאים. רוצה להגיד כמה מילים? טוב, קודם כל תודה רבה. אני מאוד מעריך את זה. הדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה לחלוק את הקרדיט עם הגר שזף, שהיא שותפה שלי באמת לפרויקט הכי גדול שעשיתי בשנה וחצי האחרונות, שזה הסדרה על דן גרטלר. ואני רוצה להודות גם למערכת דה מרקר. כשפרסמו את רשימת הפיינליסטים פה, אז היו אנשים שהתלוננו שארבעה מתוך חמישה מועמדים באים מתוך העיתונות העצמאית, לא הממוסדת, ואולי אפילו ראו בזה איזושהי אפליה. אני לא חושב שזה מייצג אפליה, אני חושב שזה בכלל מצביע על בעיה בעיתונות הממוסדת, שהיא קונפורמיסטית, שהיא מחפשת שאוהבו אותה, שהיא עבודה בתוך ניסיון להביא את הכותרות בזמן, ושהיא נגררת לספינים. אז אני מודה למערכת דה מרקר, למערכת הארץ, שהן לא כאלה, ושיש בהן זמן לעבוד ולבדוק עובדות, ורצון לעסוק גם בסיפור שהוא יושב עיקרו בקונגו, מדינה רחוקה, כי המניע של, אולי לא מדברים על זה מספיק, אבל המניע הכי גדול לעשות, הכי חשוב בעיניי לעשות עיתונות, זה סקרנות, זה להבין איך העולם עובד. ויש את הפתיחות לזה במערכת הזאת, אז אני רוצה את התודה הזאת לתת למערכת. ודבר אחרון, את הפרס מהצד שלי אני תורם לקרן עם גיני זכויות אדם.
כבוד. והזוכה השנייה, אורלי ברלב. אורלי ברלב משקפת בעבודתה את רוחו של אורי אבנרי, של מחויבות ללא תנאי, ויתור על נוחות אישית, מאבק בלתי מתפשר בשחיתות השלטונית, עם מערכת של אישה אחת במגפיים אדומים, שרכשה לעצמה קהל צופים נאמן שמוכן לשלם עבור העבודה שלה. אורלי ברלב צברה בשנות עבודתה ידע ייחודי בנושאים שהיא מטפלת בהם. היא שולטת בפרטי הפרטים, משלבת עבודה עיתונאית מוקפדת עם אג'נדה ברורה ומוצהרת, ולא נרתעת מסיקור עקבי במוקדי אלימות משטרתית מתמשכת. ועל כך מוענק לה פרס על שם אורי אבנרי לעיתונות המוצא. קודם כל, זה באמת וואו, אחרי שכל כך הרבה שבועות וחודשים שוטרי מחוז ירושלים התעקשו שאני לא עיתונאית, אז הנה מגיעה ההכרה. אני בקצרה רוצה לומר שדווקא בגלל שאני עיתונאית עצמאית, אני מרגישה עד כמה כובד המשקל והאחריות לתת את השירות הזה לציבור. אנחנו נמצאים בתקופה שבה הדמוקרטיה הישראלית נמצאת ממש על סף תהום, וכשאנחנו אומרים על העיתונות שזה כלב השמירה של הדמוקרטיה ושזאת הרשות הרביעית, המילים האלה לא מתחילות אפילו להסביר עד כמה קריטי התפקיד של העיתונות. וכאשר בתקשורת המרכזית, בערוצים המסחריים ובכלל פושות הרבה מחלות, גם של רדידות ושטחיות במרדף אחרי הרייטינג, אבל גם של קנייה לתופעות של הון, שלטון, עיתון, ושל השתלטות של גורמים עם אינטרסים זרים על השיח הציבורי באמצעות אותם כלי תקשורת, אז מול הדבר הזה ומול הניסיונות להנדס תודעה, להרעיל תודעה, לעצב בצורה מעוותת את תמונת המציאות של הציבור, מול כל הדבר הזה בשנים האחרונות עולה ופורחת התקשורת העצמאית, ויש כאן חברים מדהימים, גם המקום הכי חם בגיהנום עם שרון שפורר וגם ישראל פריים מדמוקרטי TV, ויש את החברים בשקוף והחברים בעין השביעית ושיחה מקומית, ואנחנו בעצם התקשורת העצמאית היום היא מהווה קונטרה לתקשורת המרכזית ונותנת תמונת מראה ומאלצת את התקשורת המרכזית להשתפר ולחזור לעשות את התפקיד שלה. אני לא חושבת שהעיתונות העצמאית אמורה להחליף את התקשורת המרכזית, אנחנו כנראה נצטרך גם וגם, אבל הכוח של התקשורת העצמאית להחזיר את התקשורת המרכזית לשליחות שלה, לתפקיד, לנאמנות לציבור, לנאמנות לאמת ולעובדות ולמה שחשוב, זה בעיניי, בשבילי זאת זכות גדולה להיות חלק מהגל הזה, מהשנים האלה של עיצוב התקשורת מחדש בישראל. עוד מילה אני רוצה לומר, העשייה שלי, כמו שענת אמרה כאן, לא יכלה להתקיים ולהצליח ולהגיע להישגים האלה בלי הציבור. אני, כל העשייה שלי נתמכת על ידי הציבור בשני אופנים. אחד, הציבור שמשתף ודואג שהמסרים שלי יהודהדו הלאה. אין לי ערוץ טלוויזיה, אין לי תחנת רדיו, אין לי אתר אינטרנט. אני פועלת ברשתות החברתיות כמו שעוד הרבה אנשים נמצאים ברשתות החברתיות. אבל למידע שאני נותנת ולסיקור שאני מביאה, יש כוח בזכות הציבור שהוא בנה לי את הבמה. הוא משתף, הוא מפיץ, והוא בנה לי את הבמה, אז זאת תמיכה ראשונה של הציבור. התמיכה השנייה זה התמיכה הכלכלית, המודל שבו אני פועלת, זה אפרופו הדברים שאת מספרת על אורי אבנרי ועל מערכת שעובדת 40 שנה בלי כסף. אז אני יכולה להגיד לכם שאני כבר עשור פועלת במרחב העיתונות העצמאית וגם לצד האקטיביזם, ושנים ארוכות השקעתי מכספי כדי שאני אוכל להמשיך לעשות את זה. כשאני אומרת השקעתי מכספי, לפעמים המשפט הזה עובר ליד אנשים, אני מדברת על חסכונותיי, אני מדברת על הפנסיה שלי, אני מדברת על זה שבסופו של דבר הגעתי לשלב שבו
עמדתי לקום ולעזוב כל יומיים בערך, כי לא ידעתי איך אני יכולה להמשיך ולקיים את זה, כי זה מודל כמובן שלא מקיים את עצמו, זה לא סוסטיינבילי שאתה תממן לעצמך את הפעילות הזאת. ולפני שנתיים יצאתי לציבור ואמרתי, תקשיבו, אם אתם רוצים שאני אמשיך לפעול, אז אני צריכה את התמיכה שלכם. ובשנתיים האחרונות, ובפרט בשנה האחרונה, סביב המחאה נגד השחיתות השלטונית בבלפור, הצטבר ציבור עצום של למעלה מ-1,300 איש שתומכים בי באופן קבוע בהוראות קבע, ובעצם דואגים לכך שיהיה לי שכר מכובד, שכר שאני לא צריכה להדיר שינה מעיניי, שכר שמאפשר לי לחשוב רק על האייטם הבא, הדבר הבא, העובדות הבאות שאני צריכה לבדוק ולחקור, ואיך אני ממשיכה לשרת את הציבור. לצד ה-1,300 האלה, עוד מאות אנשים שבתמיכה חד פעמית אפשרו לי ומאפשרים לי להמשיך לפעול. אז קודם כל, הפרס הזה הוא פרס משותף. הוא פרס משותף לציבור שבחר במודל הזה של העיתונות העצמאית הזאת, ולמרות שאני לא גוף תקשורת, ולמרות שאני אפילו לא עמותה ולא ארגון ואין מערכת, ואני פשוט זאת אני, נתנו בי את האמון ונתנו לי את הכוח ואת המשאבים לעשות את מה שאני עושה. ומילה אחרונה, תודה רבה לשופטים, תודה רבה על היוזמה הזאת, תודה רבה לארגון העיתונאים שמקדם את המקצוע ומקדם את השליחות העיתונאית, תודה יאיר על כל השנים, ולכל החברים בארגון, תודה טל, ותודה לכל החברים שלי, השותפים, הפיינליסטים, אתם ענקיים, אני חמסה חמסה עליכם, כאילו באמת, הפרסים גם לכם, תודה רבה. רגע, עכשיו שניכם, שניכם. מה, תעשו משהו?